אפשר? שבוע טוב. אני הרב דובי חיון, ראש סיעת מרץ בחיפה. הגעתי לפה לתמוך בדמוקרטיה, כי לא יכול להיות שבירוקרטיה תקבע מי יהיה ראש העיר הבא של חיפה. חייבים לתת לקהל הגדול הזה להחליט מי ראש העיר של חיפה. כי מה שקרה פה, תרגיל פוליטי מסריח, חתימה אחת, בית המשפט חייב לדעתי להכריע, לתת לקליש לרוץ לבחירות האלה, חייבים שינוי בחיפה. אני עם קליש עד הסוף. אני לחצתי לה את היד, אמרתי לה את המילה שלי, ניסו סיעות לקחת אותי, אני לא הולך, ואם היא לא הולכת, אני הולך לאופוזיציה. אני הולך להילחם מהאופוזיציה ובגדול.